ומתחילים, ליצן רפואי מספר 1. היי, אני סרחן מחמיד, ליצן רפואי במרכז שניידר לרפואת ילדים. מגיע לשניידר ב-6, שותים קפה ומתחילים לעבוד. נקסט. הליצנות רפואית התחילה אצלי כשהייתי נהג אמבולנס. והייתה תאונת דרכים, ואני שמה הצחקתי את הילדים וראיתי שהומור כן עובד גם בתאונות דרכים. ומאז אמרתי, אני חייב ללמוד ליצנות רפואית. הליצן הרפואי הוא מחזק את הנפש של החולה, הילד שנמצא בבית חולים. והליצן של הפורים הוא ליצן של פני טיים, זה עושה כאילו ל-10 דקות פני והוא הולך. ילד שהגיע לפה, שנשך אותו כלב, והמטפלת התעלפה. ואז אני נכנסתי במקום המטפלת, ודבר ראשון, שהילד התעורר מההרדמה, שאלה ראשונה הוא אמר, איפה הליצן הרפואי?